עכשיו אנחנו ממשיכים עם הדבר ההזוי הזה, אירוע התרמה, כל הכספים שהולכים להשיג שם הולכים להיות לטובת עזה, ממש כך. מי אחראי על זה? למה זה קורה? איפה זה קורה? שי גליק מצטרף אלינו. קל בצלמו, שלום לך. שלום, צהריים טובים. ואם ארגון עומדים ביחד, שמזמן האנשים שלו האמיתי זה עומדים ביחד עם החמאס, עושה אירוע התרמה לתושבי עזה, לתושבי האויב, בזמן מלחמה. לא לחטופים, לא לתושבי הדרום, לא לתושבי הצפון, לא לתושבי העוטף, לא לכל הפוסט-טראומטיים, לא לחיילי צה"ל, לא למשפחות השכולות, רק לתושבי האויב. זה ארגון קיצוני, מממנים אותו מדינות זרות, ישויות זרות, ביניהם ממשלת גרמניה וגופים זרים אנרכיסטים. הארגון קרא כמה פעמים להטיל אמברגו נשק על ישראל בזמן המלחמה. זאת אומרת, בזמן המלחמה, ראשי הארגון נסעו לחו"ל בשביל להתחנן לכל הגופים בארצות הברית, שיתנו לנו אמברגו נשק שלא נוכל להגיב. עכשיו, הם לא קראו לחמאס להניח את הנשק, אל תדאגו. הם דואגים רק לנו, למוסריות שלנו. אז זה הולך לקרות מחר בירושלים? מחר בירושלים. פניתם אולי לעירייה? פנינו למשטרה ולעירייה. אני רוצה להדגיש משהו. הארגון הזה עשה בעבר את האירוע הזה בחיפה. התברר שהכספים מועברים ישירות לארגון שעובד עם החמאס, OCR. ובאמת בחיפה, משטרת ישראל ועיריית חיפה מנעו את האירוע. הפעם הארגון הזה לא מגלה לאיזה מקום הוא מעביר את הכספים, כנראה כדי להסתיר את עדותו ולטשטש את העדויות. אני פניתי למשטרה ואמרתי להם, זה אירוע של תמיכה באויב, תמיכה בטרור בזמן מלחמה, ואתם תפקיד שלכם זה למנוע את האירוע. אני פניתי גם לעירייה לבדוק את החוקיות של העסק, של הניהול של המקום, שכל הדברים האלה, וגם אגב אני אציין בעיר באר שבע, אותו ארגון בזוי פתח סניף במבנה פרטי, גילו שזה בניגוד לחוק, כי החוק אוסר לארגונים ומוסדות להיות במקומות פרטיים ופינו אותם, אז אפשר למצוא אותם גם בדברים הטכניים, הביוקרטיים ודברים כאלה. אני קורא לאנשים, בואו מחר, זה בשעה 10 בבוקר, יום שישי, אתם לא בעבודה, בואו, אנחנו עושים מחאה חוקית, רחוב אלני המלכה 9, מי שמכיר זה בירושלים, ליד שער יפו, אזור מוכר מאוד, יש שם זה מקום חממה של הסתה, המבנה הזה, זה נקרא הבית הסגול. זה אירוע התרמה לתושבי האויב בזמן מלחמה. המינימום המבוקש ממי שלא במילואים מחר, זה לבוא לשם עם דגל ישראל, בצורה חוקית כמובן, אירוע חוקי, ולהגיד, לא יהיה אירועי הסתה יותר בירושלים, בלב ישראל.